הרב, באנו אליך כי במובנים רבים, הרב, אתה מייצג חלק מה... אל תכעס עליי. חלק מהרעיון של הניצחון של הרוחניות, של המיסטיקה בדור הזה. הרב יכול להסביר לנו את... מה העניין הזה של, של עלייה לקברי צדיקים? עלייה לקברי צדיקים תלוי באמונה. האם אתה מאמין שהדומיננטי שבך זה החלק שאתה רואה אותו כחי בפועל, או הדומיננטי שבך זה הרעיון? מה אתה אומר? האם הגוף שלך עיקר הדומיננטי, או הנשמה שלך זה עיקר? או זה נקרא עלייה לקברי צדיקים. אני אומר בזה אף על פי שהצדיק הזה, גופו כעת, לא חי בעולם. אני מודה שהוא קיים, והוא קיים יותר ממני, אתה יכול להבין את זה? הרי זה סותר את כל האפיקורסות של העולם הזה. אבל הרב, איך אפשר להגיד שהעלייה לקברי צדיקים זה תשובה לאפיקורסות? אפשר להגיד הפוך. התרבות הגבוהה ביותר זה השכל. תרבות הנמוכה ביותר זה החומר. סליחה, אני לא מבין. אבל קברי צדיקים, אני הולך פה אתמול. שומע את החבר'ה של, של החסידים של רבי נחמן שרים ומשמיעים מוזיקה, לזרוק את השכל, לזרוק את השכל, כאילו זה החלק של הקטע, בוא נגיע לקברי צדיקים. אני לא אמרתי לזרוק את השכל. אמרתי לך, זרוק את הפרה שבך, לא אמרתי לזרוק את השכל, אמרתי לך, הפוך. בשם השכל אני אומר לך, זרוק את הפרה שבך. בשם השכל אתה אומר לי להאמין בקברי צדיקים? בטח, דווקא בשם השכל. אלא הדמה